יש דגים בים. כתבה ריקי זקן. בים יש דגים, אפילו שלפעמים הם מתחבאים, לא תמיד הם מגיעים לרדודים. אפילו בלילה שיש חושך ולא רואים, בים יש דגים. לא תמיד הם מתגלים, לא תמיד מגלים הדגים לגלים שמתחשק להם לפחות רק בעומקים. כי רק שם יכולים הדגים לשקוע בשקט, לצלול עד לעומק ולהירדם. יש בים דגים, אפילו שלפעמים הם מסתתרים בין הסלעים. וגם אם שקעו בשנה מתוקה, ערבה וטובה, כשאתה בא, מיד הם מתעוררים. אפילו שלא רואים, תמיד יש בים דגים. רק ענן אחד. כתבה ריקי זקן. רק ענן אחד היום יצא לטייל בשמיים, ענן לבן בולט בשמי התחלת. רק ענן אחד יצא לטייל לבד, מי יושיט לו יד, מי יראה לו לאיזה צד. ואם תתעורר פתאום הרוח הסוערת, ואם הענן ייבהל, תיגש הרוח מן הצד אל הענן הנחמד ותלחש לו באוזן, אל תדאג. הרוח לא תגלה לאף אחד שענן יכול להיות פחדן. כל ענן יכול להיות פחדן. רק מתוך פחד נולד אומץ לב, תהיה ענן אוהב. ענן לבן בולט בשמי התחלת, ענן אחד מרחף ומתנשף. לחפש עננים אחרים, לספר להם סיפורים, והם יקשיבו בלובן, בלי להיות אפורים, על מסעו הנפלא, ומה במסעו, הענן גילה. רק ענן, לבד, אחד, יצא היום לטייל בשמיים, והבטיח להגיע עד לקו המים. להביט בשמש, העולה, לגלות רק לה שהרוח מעט ענן מבעילה. רצה הענן שהשמש תספר ממה היא פוחדת, אך בדיוק ששאל השמש שקעה, אמרה שהיא נרדמת. וענן אחד בולט בשמי התחלת, מביט מלמעלה על ילד וקורא. רק מתוך פחד נולד אומץ לב, תהיה ילד אוהב.
קרוב לים. כתבה ריקי זקן. באתי לשבת קרוב אל הים, להיות לו חבר טוב, להקשיב לגליו מקרוב. לגליו זה נעים, גלי הים מזמרים בשביל כל החופרים. רחוק מחפירות באתי לשבת קרוב אל הים, קרוב מאוד. גלים משתנים, רוח משנה כיוונים, וחגים השחפים, כולם משתתפים בשירת הים. ארבע רוחות השמיים והאדם, תמנו נדיש וגם קריש. ויש לחוט ויש לבחות להתלונן פה ושם, שחם, כל כך חם. בין גלים קופץ כמו דג, אפילו שאני רק ילד אחד. אבל אם הייתי דג, הייתי שוחה עד ללב הים, וממשיך הלאה, לאישם. אישם גרים דגים אחרים, אשר בשפה אחרת הם שרים. והייתי משחק איתם כמה זמן שהייתי רוצה, בלי שיגמר לי האוויר, והיה מוכרח לצאת. אני לא דאג, אל תדאג, כי כשיש לי לומר, אני אומר. ולדאג, אני חבר, וכל קיץ בביתו, הוא מרשה לי לבקר. מחר נלך לים. כתבה ריקי זקן. מחר נלך לים ונחייך אל השמיים, וכוכבים מן המים יחייכו אלינו בחזרה. מחר נחייך אל הגלים, אשר מה בעומק הם לא מגלים, ואנו בין גלים השואלים. מחר נלך לים, נשב על החול החם, נצייר בחול, והגלים יבואו וימחקו את הכל, נחפור בור גדול. מחר נלך לים ונחפור שוב מההתחלה, הפעם נחפור תעלה. ויזרמו שם המים ונחייך אל השמיים. מחר נלך לים, נתפוס לנו שמש, נתפוס לנו גל וגלידה עם סוכריות מעל. והשמש בעיניים, מחר נלך לים ונחייך אל השמיים.
לו הייתי תמנון. כתבה ריקי זקן. אני חולם להיות תמנון. מצויד בשמונה זרועות. אני חולם להיות מנון, יש לי ממשלה שכזאת. לתת חיבוק שמונת ידיים, גדול כל כך, שאף אחד לא ישכח. הייתי חותר בים הפתוח, בשחיית חתירה, מנצח, בטוח. ובפאזל מרכיב שמונה חלקים בבת אחת. לו הייתי תמנון, היו לי שמונה זרועות המנופפות לשלום. יש לי מין כזה חלום. גלי בן גלים. כתבה ריקי זקן. גלי בן גלים משחקת, גלי את הגלים אוהבת. בן גלי הים רוקדת, גלי בן גלים צוחקת. גלים באים, גלים בורחים, קופצת גלי בין גלים גבוהים. והגלים רמים ונעלמים, רמים, חפשים ומתעייפים. גלי בין גלים, והגלים סודות לה מגלים. היא צוללת, הם עולים, גלים קטנים, גלים גדלים. גלי בין גלים, וכיף לה, השמש נוצצת על הגלים בשבילה. ביום קיץ חמים ונפלא. תמונה במתנה. כתבה ריקי זקן. חופש סף מהחלון, החופש לא נותן לישון. וזה רגע מתוק של צחוק, הבט רואים את קו האופק הרחוק. בוא נרד אל הגלים האלו העליזים, נפליג אל חוף אחר. והחופש לוהט בגדה האחרת, זו תמונה שאשמור לי למזכרת. באופק שוטות סירות אחרות, נאות, נודדות. לפעמים סירה אחת עוצרת נדודים, לפעמים סירה אחת
ודמדומים. בואי לחלון, הבט, רואים מכאן את הים שאתה אוהב. והים אוהב אותך, תראה את השמש, איזו שמחה. חופשף מהחלון וקו האופק מהפנט, רחוק שם יש שקט. שקט נושם בלב הים, שכח מהחלון, בוא נלך לשם. צעדים שוקעים בחול זהוב, חמים ורטוב, נגיע עד לקו המים, נראה את השתקפות השמיים ואת הפנים שלך באות ונעלמות בין בועות. זו תמונה נהדרת שאשמור לי למזכרת. זה החלון, וזו התמונה, לך, במתנה. טווס שמח, כתבה ריקי זקן. הטווס יצא אל הטיילת, צעד במדרחוב ארוך, בין דוכנים ישנים, חלף בין המונים. פעמיו אל הים. בקצה הטיילת כולם יודעים, הולכים רק ישר ומגיעים אל הים. ולשם הטווס שם פעמיו. העוברים שיעברו, החולפים כבר חלפו, הם נשארים שישארו. הים נמצא בקצה הטיילת, הטווס צריך רק עוד קצת ללכת. בקצה הטיילת נמצא חוף של שקט, רצועת תכלת. צריך רק עוד קצת ללכת. ובים הטווס שמח, בחוף עם כולם ומתבדח. פותח נוצות, מילותיו נוצצות, והשמש טובה, היום כולו אהבה. פותח נוצות, מילותיו נוצצות, הטווס שמח. הכל טוב, כתבה ריקי זקן. הלכתי הרבה פעמים לשדות, לטייל לבד בין שיבולת וגבעות, והרוח לא שואלת, תמיד היא צצה, מצטרפת. בה הייתי רוח ופסיעות לה קטנות, דומות לשלי, הרוח זורקת איתי, לא מושכת, לא סוערת, שקטה, לא ממהרת. אני צועד לי בשקט, בטוח שאני כאן אחד, חושב על דברים שחושבים עליהם כשנמצאים לבד.
שואל את עצמי, והרוח עונה, תמיד היא מוכנה, מצטרפת, לא מחכה, להזמנה. והיום הרוח חמודה, פסיעות לקטנות, כשל ילדה. היום הרוח חמודה. לא שואלת, תמיד היא צצה, מצטרפת, לא עושה רעש, לא נושבת חזק. אפשר בשקט לחשוב שהכל טוב.